אתה לא עושה מספיק. תקל לי. אוו. מסובב את הדבר הזה. עכשיו אתה יכול לקנות את מה שאתה רצית לקנות, לא? במכונה. לא, לא משנה, כבר זה שמר לי איזה גם כך. טוב, בוא נחזור אז. אוי לא! מה זה? מה קרה? הנה, היצור הזה הגדול, עדיין בחוץ. איזה יצור? שתובב משהו מאלף לייף. אוקיי. מפחיד. מה עם היצור הזה? הוא חי עדיין? אני מאיש. אתה לא צריך לשים פה איזה משהו? אין שם, לא מצאת כזה כמו איזה, נו? איזה גלגל כזה, שיניים? לא יודע. לאיפה צריך ללכת? אולי בחוץ? לא מראה לי בדיוק איפה. לך הוא מראה? לא, רגע, אני מנסה להביא. לא. הנה, מה זה זה? הנה, יש על הקיר. תביא, איך פספסת את זה? מה קרה? פספסת על הקיר, הדבר הזה שאני מראה. מה זה? איך תפתח את זה? יכול לקחת לך את זה. לא. זה שלי ואך ורק שלי. אני אלך עם זה למיטה ואישן. איפה לי? נו. אוי לא. אוי לא. אוי לא. רגע, איך אני שם את זה? אוקיי. זהו? זה מה שקורה ביפן? המעליות. או נו. או נו. או נו. לא יודע, אני לא חושב שזה ממש גיי, זה ממש לא נכון. איך הדמות שלך? שלך? מה אתה עושה לי? למה זה משנה מה שאצלך? אתה עושה משהו? אנחנו יורדים במעלית? כן. מה חוץ מזה? בן? אימאלה, מה זה? אוי לא. אוי לא. אוי לא. איזה גופות, איפה הולכים? נראה לי שהדברים האלה עוד יקפצו עלינו. נראה לי שזה פה. אין ברירה, איפה יש לנו? הנה, סייב, מה זה סייב? נעביד. הגופות האלה. הכל בסדר? הגופות מיות. תהיה מוכן להכל, הנה! מה זה? אימאלה, לא! יש פה יצורים כאלו! אז את מה יצורים האלה? יש שתיים. נכון? ילדים. שיט. הכל הלך כמתוכנן בינתיים? כן, בסדר. שרדת? מה יש בלוקרים? אוקיי. הנה, יש פה משהו, לא? איפה? פה, דלת. אוקיי. יאו. מה? מה אתה עושה שם? חכה לי. איפה? או שיש פה משהו ל... יש פה, נפתח עכשיו. הנה, עוד יצור. תמלא. עכשיו גם מהצדדים שלך מגיעים גם. כן, לא הבנתי. שיט, ון, שיט, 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 תעזור לי. קיבלתי את שיט, מן. על מה? חסר חסר היגיון. אתה רואה משהו בכלל? שנייה. לפחות הם לא קשים. כן. לפחות הם... אוי, לא. מה קרה? עדיין חי. דוד, הדבר הזה עדיין יורה עליי. יורה עליי? יורה? אני רוצה לאכול אותי. יורה עליי. ייי, מה אתה עושה שם? איפה הלכת? שם. מה אתה עושה? אתה כזה קריפי מדי. אוי לא! מה זה היה? אני רוצה דיווח. מה זה הדבר הזה? אין לי שמץ. תאמין?
מה זה פה? בוא, תקדם איתי בבקשה. יש פה מפלצת גדולה, אבל כמו באלף לייף. שמונה? איזה שמונה? פה למטה בסולם. מפריע לי לרדת. לא, פתאום. בחלילה. פום. מה עושים פה? אתה סורב את כושם, זה מפיל נראה לי די. רגע, צריך לסורד את זה שזה יקים אולי? איך מסורד? רגע, אתה תעשה את ה... הנה. אוקיי. עשה משהו? לא. אימא לה. מה זה? מה? לא, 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 לא. לא, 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 לא. מאיפה? מלא. רגע, אנחנו צריכים להעט את זה. רגע, נעט את זה, לא? או שתרוס, תרוס, תרוס. זה הדבר הזה כמעט הרג אותי עכשיו. אני עברתי. אוקיי, ומה יש פה בדיוק? רגע, עוד פעם צריך, לא? אבל לא הבנתי מה. יש שם עוד אחד, אבל רגע, צריך להתקדם איתו ולעשות slow motion, רגע. לא, לא, וואי. רגע. אוי, רגע, בואו נעשה את ה... קודם נלך ל... כן, בהתחלה זה לאט, רגע. יותר קרוב. רגע, רגע. רגע. זה עוד לא, ואחר כך צובר תאוצה. שנייה. עכשיו. ממלא. באין זה עונה. אין לו למות שם, מה? כן, זהר. הבעיה היא זה פה. שנייה, בוא תנסה איתי, נו. רגע, זה עובר לשם, רגע. שיט, לא הספקתי את ה... לא, לא, לשם, שם. לחזרה? כן, נראה לי. למה? לא, אי אפשר, זה חוסם את זה, אתה לא רואה? לא, לא, חשבתי כי ראיתי קודם שלא היה את הצינורות. אל תתקרב אליי, בן. מה? למה? הנה, בן, בן, בן. אתה יכול להספיק? לא נראה לי, לא. טוב, אז תמתין, תמתין. זה שם מי. אני ממתין. בשמאל. התקדמתי. מה יש פה? זה אותו דבר, לא יודעת. נראה לי. מה, אוי, מה עשיתי? צריך להתאים שלכולם יהיה איזה. אני עושה שיהיה פה זרם. הנה. מה? אוקיי. הרסתי לך את זה? לא, לא נראה לי. עדיין. הרסת את היד ממנו. רגע. רגע. הנה פה. רק נשאר זה נראה לי. נשאר זה. לא, מה עושים? זה משהו? ספסתי משהו? נראה לי פה זה לא... לא הימיני או העליון, משהו כזה. רגע, רגע. רגע, תשאיר את זה אולי. היה שם. לא, נכון. כן, אבל למטה... הימני העליון. לא, זה היה בסדר, לא? הנה, עכשיו זה בסדר, אז אנחנו צריכים לדאוג לה למטה. לא, זה בסדר. טוב, תזיז את זה. פה אבל זה לא... לא תהיה מהנדס חשמל יאנגמן. כן, בגלל דדסטייט. הנה זה היה.
נו. כמעט. אומרת, זה לא נחשב, יאללה, מהם. משהו פה בפרק. אז אולי. מה עם הימני העליון? הצלחת, יאללה? בדיוק, מה עם זה? הימני העליון? זה בעיות. אבל זה, לא? איפה הלכת? לא הבנתי. פה, מסתכל. זאת הפתרון. לא. אוי. אני עושה משהו, מה? לא מצליח למצוא לי. תתחיל איזה מההתחלה, אני יודע. מה זה מההתחלה? אתה לא יודע מה זה אומר. צד אחד זה עושה כאן. צד שני... או. או. יש? כן. הרה, אותו סיפור. או, איזה סיפור. מה יש שם? מלא את הזה. דוד, מאחוריך. עצובים האלה. זה יראות פה, יש לך... אוקיי. אוקיי, נלך ל... הדלת הזאת היא פתוחה? למחדירומט. מה זה? לא, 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 לא! מה? מה קרה? אוי, אל תגיד לי שמההתחלה. די, נו. אוי, מזל. מזל. איך מתת לנו? איך תהיה מוכן, לבוא. כן. זה... שיט. אוי, לא. אוי לא. אוי לא. רגע, אתה רוצה שנתקדם? מומלץ. רגע, איפה הדבר הזה? הנה, עכשיו. פוץ. לא, וואי, זה היה קרוב, כן? זה היה קרוב. וואי, וואי. זהו? לא. אוי, אני עולה, אל תסתכל למעלה. למה? אז תסתכל בחצאית. אתה ישבן שלי, כן. נו. אוי לא. זה מפחיד כל המתחם הזה, זה לא נועד לבני אנוש. כמה פעמים יכלנו להימחץ פה. רגע, יכלנו לשחק ברזידנט. איזה? חמש, לא? אה, מה נזכרת? לא אמרנו את זה ביחד. לא, כי אתה הזכרת, זה לא מזמן אפילו. מה זה פה, בן? אני צריך להחליף חליפה, נכון. חליפת סנור, שלג. הנה, נו, ארקטיק סרווייבל, צ'יינג. רגע. אתה אמור לחפש את ה... אני נכנס כמו בד גיא. ארקטיק, ארקטיק סרווייבל. ראיתי את זה פה. כן. לא יודע, אז עכשיו הוסיפו את זה. אתה לידי, אני רואה את האנימציה. רגע, איך קוראים לדמות שלי בכלל? אין לי מושג. כל שזוכר את השם שלי האמיתי. סתם. מה? רגע, רגע, אין עוד משהו לשדרג? בוא נראה. אפגרידיוס. יש את הריג. ארמר. תתבן, אין לי. טוב, גם לי אין ממש. מה יש לי לשנות? טוב. יוצאים? כן? מאפשר לי לצאת עכשיו, דרך אגב. כן, כן. מי? לא מי. בן, מה זה?
הכל בסדר. הפחדת אותי. מפה באנו כאילו? בוא, בוא. מה זה המטבחון הזה? מה זה? מה עשו לו? למי? אני לא רואה. מה זה באג? לא הבנתי. אני לא רואה כלום, מה באג? היצור, בן. איזה יצור? הוא עומד פה בצורה טי מולי. לא, לידי לא. לצלם לך? צלם. לא יודע, אצלי אין כלום. יכול להיות, זה קורה, זה במולטיפלייר, זה תמיד... אתה לא רוצה לראות, אתה לא משנה, הטלפון שלי בטעינה. לא יודע, תצלם, למה אתה לא מצלם עם האקסבוקס? אם הייתי יודע איך. נו, באמת. לא... כן? סתם עולה. נו? אני אהבן, אני עסוק. זה שתי לחיצות, אתה יודע. נו? ואיך אני משתף את זה? לא צריך, קודם כל שיהיה לך, זהו. רואה שיש לך את הזה, אחר כך נעשה. יאללה, יאנגמן. היצור אבל פה, עומד בצורה טיב. כנראה זה באג שהדמות לא סתם קרנה. למרות שלא היה פה בכלל יצור מההתחלה, זה כן? זה בכלל מוזר. אני שולח ואיך אני מעלה את זה. רגע. אנחנו אמורים להיות פה בכלל? כי הוא מכוון אותי למקום אחר. למה הוא מכוון אותי למקום אחר אבל? לא יודע. כשאתה עושה, לאן הוא מכוון אותך? רגע, הוא מביא אותי למקום לפה. אחר. כן, אז לאן הוא מביא אותי? לא הבנתי, הוא מביא אותי חזרה דווקא? זה הלכנו לא נכון. אוקיי, פה יש מעלית, כן. אתה בא? Yeah, אני רוצה לעלות את הצילום מסך. נו, איך יודעים שזה? אחר כך, אחר כך. נו, אני יודע אחר כך. טוב, טוב. כמה הדמות של היצור הזה? איזה יצור זה היה? מאיזה סוג? זה של התינוקות, הילדים האלה, אני יודע, שנלחמנו בהם. זה תורתי? תורתי זה אומר שככה בונים את הדמות, את המודל. כמו ישו. כן. טוב שאני לא רואה אותי, אתה בצורתי. אני waiting for part. גבי! לא, זה לא... זה לא בא בזמן טוב. בכלל לא. כן. מיי גאד. הסקנו אותו, אתה בא? כן. סופה חזקה. עכשיו הוא ייתן לי? כן, יש לך חליפת ארקטיק. כן, זה נשמע כמו ארטיק. אוקיי. זה יותר קר. כן, אבל יש לנו חליפה, אתה רואה? אין לנו זמן. מעניין, חם להם בתוך החליפה הזאת באמת? מלא. מה יש פה, דוד? אפשר לעלות על הזה? על הצלע הר? אוי, לא. מה זה? כן. מה זה היה אחרי? אוי, שיט! זה היה מלחיץ. כן. מה אתה מרים שם? אין פה איזה עוד אייב, את הקוץ שלו. נראה לי שיש מצב. וואי, יש פה הרבה זה. מה? פספסתי, כן, זה אין מאחוריך, זה אין. כן, אתה אומר, זה היה לא רואה... יש פה הרבה זה. תשבור. מה? לא נתאבד. מעיף פה דברים החוצה. זה לא שם? איפה היציאה? יש פה סולם? יש פה רובוט הזה, למה אין לי אותו יותר? אתה בא? איזה רובוט? אין לי את הרובוט הזה יותר. מה זה שמוצא לך את הדברים? לא יודע, הוא לא מגיע לבד? אוי, לא, פה זה קטע שאני זוכר ששיחקנו פעם.
מצב? אתה אולי שיחק. באמת? שחקתי עם מישהו, זה בטוח. לא יודע. זה בעיקרון נראה לי אתה. לא. לא? אוי לא. תהיה מוכן, יהיה פה קוויק טיים או משהו נראה. כן? נראה לי, לא יודע. וואו, אה! מה? לחוץ עליי מהר, לחוץ עליי, כן! זה כמו אנצ'ארטד. סתם, שלב עם הרכבת. אוי לא. אוקיי, עוד פעם, גם אתה עושה משהו? כן, כן, כן. אתה מאחוריי, לא יודעת, אתה בסדר. הנה אתה. שיט, זה היה מלחיץ. המקום יפה, אבל הוא מתבהר סוף, תסתכל את הסביבה. זה מקום היה. אלי! I told you she made it. Come on. Yes, yes. Okay. ואיפה אנחנו צריכים ללכת? לפה, למנהרה, לא? Okay. אני סומך עליך, אתה אמרת מנהרה, אנחנו נלך למנהרה. זה לא רק את המנהרה. המנהרה הזאת לא יפה לי להכיר עליי. מה, זה לא יפקיד אותך? קדעתי. זה היה קפיצה פתאומית. כמה, לא? אוו. אין להם רחמים, פשוט כזה. קופה לך בהזדמנות. אתה מתקדם אני מניח. בדרך החיים. זה הגופה הזאת. מה זה? אלי! קיפ איט דאון! זה לא המקום הזה, הבסיס הזה? איזה בסיס? She's in there, but we're not getting in through the front door. אוי לא. אתה בא? אני צריך לעלות למעלה, אם אני לא טועה. יש פה מעלית, לא? הוא לא נותן לי. אני ממש בפנים. הנה, יש סרטון. We came to this frozen shithole to stop the markers, and nothing, not you, or your obsession with Ellie, is gonna get in my way. You got that? I know I'm doing this. Oh, you know. שיער שלו לא נראה מלוטש כל כך של הדיוט שלך, של אייזי. כי היא נראה לי קפואה. לא, זה לא קפוא. טוב נו, זה לא היה כזה משנה האפקטים של השיער בזמנו. טוב. אתה רוצה זה או שלא צריך? אני יוצא החוצה. טוב, עוד אני בא גם. בזמנך החופשי, אתה מוזמן לצאת. אבל רגע, קיבלתי משהו חדש. אז תיקח, אתה משהו חדש? אני ממתין לך ליד המעלית. לא כי יש לי משהו אחר לעשות. את מי להמתין לך? נו. נו. זהו, זה הכל יאנג מנה. זה לא היה שווה את הזמן שלי אפילו. נו. יכול לצאת מהפעילות שלך היומיומית? בוא. אין, פה יש לי את הרובוט. כן? זהו, שלחת אותו את וולי? רק הוא וולי. הוא לא הולך לאיבוד אחר, משהו. נכון, אתה לא מרגיש כזה כאילו אתה שם את הילד שלך. אוי לא. בדיוק. זה מה שחיפשת. אוו מיי גאד. כן. ו... שאנחנו ניצלים מהכל. תגיד שאנחנו צריכים להילחם נגדו עכשיו. לא יודע, אתה מכיר. עברת את זה. נראה לי, לפי המוזיקה ולפי ה... אוקיי, נראה לי תשבור לו את הרגליים, יש לו כזה צהוב, אתה רואה לו. תראה לו בנקודות חולשה, ותיזהר, זהר, הוא רץ. וואו וואו וואו. הוא תוקף, תעשה גם... בן זונה, למה הוא... נטפל אליי, תעשה לו כן.
נורדתי לו את הזה. במחושים. כן, מה אתה עושה? מה, הוא מת? לא יודע. איפה עכשיו? היינו, פתח את הזה שלו. כן, כן, כן. עכשיו? לא יודע. ברח? למה ברח? טוב, טוב שאתה לא כמו כדורים יורה. הרי? מה, אתה רודף אחר? אין לנו ברירה, לא? תתן לי תחמושת. גם לי, אבל בוא למעלה, אולי יש. אני חושב שלמעלה אמור להיות. אם כבר יש לך את התשובות לחיים, זה יהיה למעלה. זה התשובות שלך לחיים. מה? אתה לא נותן לי לעלות. אני אשמור לך תפסחת, כי זה אני בחור כל כך נדיב. כך, אני אמחת תחמושת. עושה דברים האלו. מה הייתי עוזר? אומייגוד, he's alive? טובה? כן. המעליות האלו. נכון זה חמים? מעניין אם חם במעליות האלו. אני רק כמו פאוור רנג'ר. פה, לא? סתם. חשוך מדי. מה? מה קרה? מה? למה זה עשה פליס ווייט? חכה לי, חכה לפרטנר שלך. כאילו התרחקתי? לא, לא נראה לי. לא הולך לפי מרחק. איפה אנחנו צריכים ללכת? לאיפה הולכים? אז בוא נעלה אולי? רוצה לעלות למעלה? תעלה למעלה. אני אחקור למעלה. אני פותח בך. תשמור על עצמך בבקשה. תשמור על עצמך. סתם רגשו. פולס A רייפל. או, יש פה מעלית האמת. אבל אוקיי. הבא? כן. אחרי שסיימת לפשפש למעלה, אתה מוזמן לבוא למטה. נו. בוא למעלית. מה יש? מתעטש, משתעל. וזהו, הצטננת עוד פעם? מחלים, יאן. מה מחלים? אתה כבר בריא. נו, תעשה. יאו. למה יש לעשות איזה תנועות במשחק? גולות. יש מצב שאנחנו נצטרך להילחם פה? אני ממש מסרב בתוקף. מחדת בין. שומע קולות ואני לא אוהב אותם. איך הם אומרים תמיד בסרטי סטאר וורז? I have a really bad idea או משהו כזה. אהו. איזה משחק יכול להיות טוב אם זה היה קרופ? לא חשבתי על זה. נו. נו, המשחק הזה של הג'די, לא? מה עם איסטמן? איסטמן לא רצו לעשות קרופ פעם? לא. קשור קצת. לא הגיוני? כל אחד יכול לקחת משימות אחרות באותו עולם. רגע, היא חיה? כן. הוא חשב שזה בהתחלה מי שהייתה בחללית. כן. It means for someone who's in the past you're awfully glad to see him. We need him. This mission needs him. We need him or you need him. Hey, you got something to say to me, Captain? Stop. Just stop. We need to shut down that damn machine and we don't even know where it is yet. I do. I mean, I think I know how to find it. Well, I've been digging through what's left of the research notes and I thought all that stuff was destroyed. Well, computer data, yes. My abonnete. But the written logs discuss a signal tracking experiment that pinpointed the machine's exact location. Well, I think if we repeat it, we can do the same. But אני לא הבנתי, אבל אלו שעכשיו אנחנו מדברים איתם. איך הם שרדו את כל ההליכה עד לפה? נכון? שנייה, בן. לא חשבתי על זה. שנייה, בן? אני בשנייה. נקנח את האף שנייה. לא, זה אסור. לא. זה אסור. זהו, הסוללה שלי 100% מה זה אומר?